האם יושב-ראש ועדת הכספים מבקש לעבור להצבעה בקריאה שלישית? אכן, יושב-ראש ועדת הכספים חבר הכנסת גפני מבקש להצביע בקריאה שלישית. לפני שנצביע, מכיוון שנאמרו על זה הרבה דברים, אני לא נוגע לעניין, אבל דבר אחד אני רוצה לומר, מכיוון שמדובר בתקציב דו-שנתי, למיטב הבנתי, ולא רק עמדתי האישית, אלא גם כל אנשי המקצוע בכנסת, סבורים שחוק ההסדרים הנוכחי הוא הכי מצומצם בין כל חוקי ההסדרים שאי פעם התקבלו בכנסת, ואני מאוד מקווה שהמגמה הזאת, אדוני שר האוצר, רק תימשך גם בעתיד. תרשו לי להביע תקווה. אם כן, אנחנו יכולים להצביע בקריאה שלישית על הצעת חוק ההתייעלות הכלכלית (תיקוני חקיקה להשגת יעדי התקציב לשנות התקציב 2017-2018) תשע"ז 2016. עוד פעם, קריאה שלישית, מי בעד? מי נגד? נא להצביע. נגד! נגד! בעד 60, נגד 48, אפס נמנעים. אני קובע כי החוק אושר כנדרש בשלוש קריאות. אישרנו את כל שלושת החוקים בשלוש קריאות כנדרש.